אני אומר לכם, אני עומד ומתגאה. אני עומד ומתגאה אם אני מרשה לעצמי להתגאות. לקחתי את המשחק כדורגל. הוצאתי אותם. בואו. גיבוש. לומדים כמו עריות. קמים בבוקר לתפילה, 7:15, קמים, מתחילים תפילה, עריות. אתם לא מבינים מה זה. לכל אחד אני יודע בדיוק איזה משוגע היה. אני יודע בדיוק איזה משוגע, אני רואה אתם איך הם לומדים תורה, איך הם מתפללים, אתם רוצים לאכול אותם. רואה אתם שחקים כדורגל? אתה רואה פתאום כל האנדרנלין של החילוניות יוצא. פובה, בואי נעשה איזה אלופים, אתה רואה אותם, אני אסתכל. אתה בא, שמחה לאן, אם עכשיו הם היו ברחוב, היית שומע פה, יא בן, יא... לא שמעת כלום, אין בן, אין בת, אין... כאילו, כולם... השומר שבת, הבן עם הבת, הכל בסדר. לא היה כללה, לא היה... היית... אתם צריכים לראות את זה, אתם לא מאמינים שזה יכול להיות. אלה היו חיות. אלה אנשים שהיה להם תיקים במשטרה, הצרות צרורות עשו בחיים שלהם. אתה רואה אותם משחקים, אתה בא לך לנשק כל אחד. אין ריבים, אין כלום. אחים! איך זה קורה? בואי נע, הרב, אתה קוסם? אני לא קוסם. זוהי הקוסמות. בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת ולין, לא בראתי לו אינטרנט ולין. בראתי לו אינטרנט, זה דלק לי להדליק את היצר הרע. חורבן העולם. אחים שלי, תפתחו את העיניים שלכם ותבינו, כולנו בסכנה, וכל אחד שלא חוזר בתשובה, אנחנו בסכנה ממנו, שהוא לא יעשה נזק לאחרים ולעצמו. דעו לכם, אתם לא מבינים, עבריין אחד אני אשאל אתכם מה יכול לעשות. אני סיפרתי להם בשבת. אתם שמעתם על רוני הררי? על האחים הררי מפרדס כץ? מי לא שמע עליהם? מסכנים, איפה הם מונחים היום? בעולם של פשע. אני זוכר, ובגילי, אני זוכר, שאח שלי הרב דניאל הגיע לפרדס כץ. בהתחלה, היה שיעורים, בית כנסת קטן, בית כנסת רחוב צייטלין, קטן. היה שם אולי איזה 100 איש, באים לשמוע את השיעורים. רוני הררי ואח שלו, שתיהם, היו באים, התחזקו, ציציות בחוץ, כיפה שחורה, התחילים ללמוד גמרא. היו צריכים להיכנס לישיבה. מי הגיע? קציצת מבחן. שמעתם פעם על קציצת מבחן? קציצת מבחן הגיע. מה זה? מי אתה? אתה רב? מטעם מי אתה? למה אתה עושה דברים כאלה? למה אתה דופק להם את המוח? למה אתה עושה אתם דוסים? אני לא מוכנה שהם יהיו פה. אני מוציאה אותם מפה. היא הוציאה אותם, היא הביאה אותם למקום אחר. הם יכלו להיות היום תלמידי חכמים, נשואים, בתים מפוארים, ותסתכלו.